זהו, שמעתם אותה? זהו, זה אומר שאנחנו באוויר. אז ברוכים הבאים לווייזר וובינארס, לי קוראים יוגב, אני עם חברת ווייזר, אנחנו מתמחים במודעות לאיומי סייבר. ונכון שאני בדרך כלל מתחיל את הוובינרים שלי, אם תסתכלו על כל הוובינרים שעשינו, אמרתי שהיום נושא מאוד מאוד חשוב. אבל אם תשאלו את הבן אדם הממוצע שיש לו ילדים, מה הדבר הכי חשוב לו, הוא יגיד, הילדים שלי. זאת אומרת, תומר, נכון? אני צודק? לך יש איזה חצי תריסר לפחות, נכון? לגמרי. אז הכי חשוב לנו הילדים, ואנחנו דואגים להם, ואנחנו דואגים שלא יהיה להם קר, ואם הם חולים אנחנו דואגים להם לתרופות, ואנחנו דואגים לקחת להם בית ספר ולמסגרות והטקסי שלהם. אממה, יש מקום אחד שאנחנו אולי קצת פחות שמים לב, ששם דווקא יש הרבה סכנות, ואנחנו אולי לא שמים כל כך לב ולא כל כך דואגים להם כמו שאנחנו אמורים לדאוג. אנחנו מדברים על הרשת הדיגיטלית, שבהם לצערנו או לשמחתנו, תכף נבין במהלך הוובינר הזה, הם נמצאים הרבה זמן. והיום אנחנו הולכים לדבר על זה. אז כרגיל, יש לנו צוות מומחים שיעזור לנו לחקור את התופעה לשפוך הרבה אור. אתם מוזמנים לשתף שאלות באזור הצ'אט, אנחנו מקליטים את הוובינר הזה, אנחנו נשתף אותו הלאה. ויאללה, בוא נתחיל, כי כבר מאוחר, ועוד מעט יש ליגת אלופות, ורק הרדמנו את הילדים, או שילדים הולכים עוד מעט לישון. יאללה, בוא נתחיל. נתחיל בהצגת הפאנל. ליאור, בבקשה, הצג את עצמך. טוב, אז ערב טוב, מצטער על הצרידות, קצת עם קורונה או משהו כזה. אז ליאור אברהם, גר בירושלים, עובד בתחום הסייבר כיועץ מומחה, מנהל פרויקטים בתחום, מגוון לקוחות ופרויקטים, אוהב לעבוד גם הרבה עם כל מיני מסגרות על מוגנות ילדים, מעביר הרצאות בתחומים, וובינרים, הולך לבתי ספר, תואר שני בסייבר, עשיתי בבר אילן, ומעבר שהייתי מרצה במכללה ובבתי ספר, כמו שאמרתי, הוצאתי גם את הספר סייבר מתחילים, שזה הספר הראשון שמלמד ילדים בעברית, בשפה העברית, סייבר. הוא גם הספר הראשון שנכתב וצויר והוצא ועומד כולו על ידי בינה מלאכותית, כך יצא, אבל המטרה שלו הייתה באמת ללמד ילדים את המושגים של הסייבר, תוך כדי הכתיבה שלו באמת גם כל הזמן עלה לי, רגע, אבל מה עם מוגנות? מה עם לא רק ללמד אותם את הידע, גם יש פה ילדים קטנים, וכמו כל הסכנות שאנחנו תכף נדבר עליהן, אז איך גם לגלוש, גלישה בטוחה, המודעות הזו למוגנות ברשת, זה אני בדקה. תודה שהצטרפת אלינו. מי שעדיין לא רכש את הספר, אחר כך נפרסם אותו, ספר מומלץ לילדים שלכם. תומר, אנא הציג את עצמך. אהלן לכולם, תומר ברוק, גר בהוד השרון, 17 כמעט שנים בתחום של סייבר סקיוריטי, ייעוץ, אינטגרציה, התחלתי כהאקר ואיבדתי עניין יחסית מהר. בעיקרון מוביל סטארט-אפ בתחום של הזדהות דיגיטלית חכמה, מותאם לא מעט לילדים, ומרצה בבתי ספר ובכל מקום שרק מוכן לקבל אותי ולשמוע אותי, על הרצאה שנקראת מי רוצה מתנות. וההרצאה הזאת בעצם באה לאתגר את הילדים, את ההורים ואת המורים, כל מערך החינוכי, לחשיבה מחוץ לקופסה. אני חושב שליאור יציין את זה עוד בהמשך, אבל סייבר זה כמו זהירות בדרכים, ואם אנחנו לא בונים את זה אצל הילד משלב ראשוני, אז הילד לא מוגן. ציינת, יש לי לא מעט ילדים, אז יש לי נגיעה אישית לכל האירוע הזה, והאירוע בעצם שדחף אותי להיכנס לתוך תחום הילדים, זה אחד הילדים שלי שפרצו לו פשוט לטלפון, בתמימות על, ויצא כתבה מאוד גדולה, ומאותו הזמן בעצם החלטתי שאני הופך את זה לסוג של פרויקט, ומנסה להגיע לכמה שיותר ילדים ונוער, ובינתיים בהצלחה די טובה. תודה שהצטרפת אלינו, בייחוד שאנחנו יודעים שיש לך הרבה משימות, עם כל כך הכמות הגדולה של הילדים, אתה בטח ככה הולך לשלם על זה אחר כך ביוקר. אבל בוא נתרכז בדברים החיוביים או השליליים, נראה לי איפה השיחה תוביל אותנו. אני מתחיל איתך, תומר. העולם הדיגיטלי, אוקיי, הילדים שלנו נולדו למציאות אחרת משלנו, אז
פעם כשרצית לשמוע דיסק, איזה דיסק? קסטה של אומן שלך, היית צריך להיות מאוד פופולרי, היום בלחיצה הם מקבלים את הכל ככה לתוך המכשיר שלהם. אז מה זה העולם הדיגיטלי בשביל הילדים שלנו, ומה הערך של הסביבה הזאת בשבילם? אז אם אנחנו ניקח בעצם את העולם הדיגיטלי, או בכלל, אם נקרא לזה בכותרת מפוצצת, דיג'יטל טרנספורמיישן של הילדים, בעצם תופסת תאוצה בשנים האחרונות. הילדים שלנו נמצאים רוב היום, גם במסגרת החינוך, וגם בבית, גם בעולמות של הכנת השיעורים, אל מול מחשב. זה יכול להיות נייח, זה יכול להיות נייד. בשאר הזמן הם נמצאים מול מגוון מאוד רחב של מסכים ופלטפורמות. אני דווקא בקטע הזה אגיד שטלוויזיה מבחינתי היא לא עולם דיגיטלי, אלא אם כן נכנסים לאזור של היוטיוב ולאזור של הטלוויזיה החכמה, אבל סוני פלייסטיישן ואקסבוקס וכל צ'אט רום כזה או אחר, וטאבלטים וסמארטפונים ונייח ונייד, כל הדברים האלה בכללותם, ואני בטוח ששכחתי אחד או שניים, הם מבחינתי ובהגדרה העולם הדיגיטלי, העולם שניתן להיכנס אליו, שפע של אפשרויות בלתי נגמרות, פלטפורמות שמאפשרות נגישות של מידע לפעמים רב מדי ולא תמיד מדויק, עם מסננים מוגבלים, ויכולת אכיפה מאוד, מאוד נמוכה, נקרא לזה שלנו. ליאור, תרחיב בבקשה. העולם הדיגיטלי עבור ילדים. ימשיך כבודו. העולם הדיגיטלי זה באמת, אתה הזכרת מקודם את הקסטה, אבל אנחנו בעולם אחר, פעם היינו יוצאים לשחק מחבואים, תופסת. היום זה נדיר, הדברים האלו, וזה מה שסובב אותנו, לא רק את הילדים שלנו, סובב אותנו כל הזמן. אני לא אוסיף דיווייסים או מדיות שמעבר למה שנאמר, אבל זה בעצם מקיף אותנו, זה התקשורת שלנו, אנחנו יותר מתקשרים דרך האמצעי הזה מאשר כל דבר אחר. ואני עוד לא מדבר על האינטרנט של הדברים ובתים חכמים, אבל הכל כבר נמצא היום במרחב הדיגיטלי הזה. חשוב להגיד איפה שלא נלך זה שם. חשוב להגיד שילדים היום, שמה שליאור אמר אני מאוד מקבל, ילדים היום הולכים לשחק אחד עם השני, הם באים לבית של חבר, יושבים בחדר נפרד ומשחקים אחד עם השני במחשב. זאת אומרת, הם לא יושבים אפילו באותו חדר. הרמה התקשורתית פה היא טכנולוגית לגמרי. זה מבחינתם הפן, ודיסקורד זה הפן, ועוד כל מיני אפליקציות, הם חיים בעולם דיגיטלי, הם מתכתבים בצורה שלפעמים אנחנו המבוגרים אפילו לא מבינים. בסדר? הם אימוג'י מקצה לקצה, ומבחינתם הם מבינים את המסרים אחד של השני בול, אנחנו לא שם. אנחנו באמת לא מבינים את המסרים, אנחנו לא יודעים לפענח את האימוג'ים, זה כמו שפת חרטומים של יש 5,000 אימוג'ים וכל אחד יש לו משמעות אחרת, אבל אגב זה גם אנחנו, אני זוכר אתה רואה במקום עבודה שני אנשים משחקים שחמט, הם כן יושבים באותו חדר, משחקים שחמט דרך האפליקציה אחד מול השני, כמובן דרך הרשת. אז כאילו אנחנו כל הזמן הם והם והם, זה כמו שיר של פוליקר, שהוא כתב גם אתה רוצה, גם אתה רוצה, ואז הוא אמר, רגע, למה זה גם אתה, זה גם אני? אנחנו נמצאים שם, אנחנו מוקפים בזה. השיחה הזו מוקלטת, אבל הנה היום, ה-19/9, בעצם עכשיו עולה לכותרות החוק הזה של המצלמות שהמשטרה רוצה להפיץ בכל, כאילו יש למצלמה כל מיני מטרות, אבל בעצם אנחנו מצולם בכל רגע, בכל מקום, יש את עין הנץ, יש כבר מערכות קיימות כאלה, אתה מסתובב גם בלי המשטרה, אתה הולך ברחוב, אתה רואה בבתים, בבניינים, אנשים שמים מצלמות בחוץ, עזוב קיוסקים, מקולות, דברים כאלה, פיצוציות. אנחנו כל הזמן מוקפים, אפילו המצלמות, אין לנו שליטה עליהן, אנחנו מוקפים בכל הדברים, ואתם בתחום, אתם יודעים שדרך שודן למשל,
אפשר לראות כל כך הרבה מצלמות שפתוחות, ואם הן סגורות אז בדרך כלל 80% הסיסמה שלהם זה הסיסמה, אם לא 1, 2, 3, 4, אז הברירת מחדל של היצרן, שמאוד קל למצוא, לחפש את זה בגוגל, למצוא את המצלמה, למצוא את הסוג, למצוא את הסיסמה, או לפרוץ אותה, אם במקרה החליפו אותה למשהו קל. אז זה בעצם, אנחנו במטריקס, כמו בסרט, זה כאילו זה מקיף אותנו מכל כיוון. שוב, לא רק את הילדים שלנו, זה העולם שלנו. כן, אבל אם אנחנו גילינו את העולם הזה, אני מניח שאני וככה תומר בערך אותו גיל, פלוס מינוס, אז זה נכנס לעולם שלנו שכבר היינו בוגרים, ואנחנו חושבים שיש לנו שליטה על זה. הילדים שלנו בעצם נולדו עם זה ביד. בגיל מאוד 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 צעיר, אנחנו כבר נותנים לילדים שלנו את המכשיר, כי הוא בייביסיטר מצוין, הוא מאוד מעניין, יש בו הכל. אם פעם שיחקנו דונקי קונג, זוכר היה כזה מכשיר, ורק משחק אחד היה, אז המכשיר המטורף הזה, יש את כל העולם בעצם. וזה מאוד מאוד מתקדם, וזה פותח להם המון המון דלתות. אז ליאור, מה בעצם הסיכונים שיש בזה? אוקיי, יש כמה שחקנים, כמה איומים, חלקם אנחנו אפילו לא חושבים עליהם. אני אלך מהקל הכבד, יש כמובן פשיעת סייבר כלכלית, יש חרם ובריונות, יש הפצה של תמונות לשני הכיוונים, או ששולחים אלינו תמונות שאנחנו לא רוצים לקבל, במיוחד תחשבו שזה ילד קטן או ילדה קטנה, ותמונות שלוקחים מאיתנו מהטלפון, ואז עושים עם זה דברים. יש תוכן לא ראוי שילדים בני 7 ו8 שגולשים בטלפון, עושים איזשהו חיפוש, מגיעים לאתרים, או שהם חיפשו, או שהם אפילו בלי במרכאות כוונת זדון, כי בתמימות הגיעו לאתרים לא ראויים. וככל שאנחנו מתקדמים, אז סוטים, פדופילים, הדברים מזעזעים שקיימים ברשת, שבמרחב הזה שפעם היינו נזהרים, אוקיי, בגן ילדים, אל יציעו, איש מבוגר יצא לך סוכריה, אז היום זה נמצא שם, ואנחנו אפילו נוטים לשכוח, אבל גם השחקן של הטרור היה טרור. אנחנו חיים בשכונה של המזרח התיכון, חיים בתוך המדינה שלנו, גם בשכונה קשוחה יחסית. היה את הסיפור של, דיברתם על הגיל שלכם, אני הוצאתם מהתמונה, אוקיי, חשבת שאני מבוגר מדי ממכם, או שבכל אופן בגילאים שלכם, אם אני אפשר נכון, אז היה את אופיר רחום, שנת 91, נער בן 16, בחורה מרמאללה לדעתי, הזמינה אותו דרך פייסבוק או אפליקציה, לא יודע מה היה אז, אבל לא היה, לא פייסבוק. דרך צ'אט. ICQ? אוקיי, אז לא היה לא פייסבוק ולא אפליקציות באותם שנים, אבל הזמינה אותו למפגש, וזו הרמה הכי גרועה. אני לא מזלזל אגב בפדופיליה, אולי זה גם לפעמים יותר גרוע, אבל זה הגיע גם למצב של רצח. ואני יכול להרחיב, אני אתן גם כמובן לתומר להוסיף, אבל בתוך המקרים האלו, אבל הסכנות האלו הן סכנות שחלקם אנחנו אפילו לא חוששים עליהן, וגם התחלתי להגיד עם פשיעה כלכלית, פשיעת סייבר כלכלית, בסדר, ילד בן 10, אבל הוא יכול לשחק במשחק מסוים, ופתאום צריך לקנות ירי אינסופי, תחמושת, והכרטיס אשראי משחקת בטאבלט או בטלפון של האבא או של האמא, הלא חכם מבין שניהם שהשאיר שם את הכרטיס אשראי בתוך הטלפון, כמובן את הפרטים הדיגיטליים, לא הפיזי, ופתאום רואים שורה כזאת, או שהוא מסר במספרים כאלה, זה גם אפילו פשיעת סייבר כלכלי שזה הכי נמוך, זה רק כסף. או צורה אחרת שלוקחים כסף. אבל אני אומר, גם הדברים הכי פשוטים האלו, מהכי פשוטים עד פדופיליה, תוכן לא ראוי, חרמות וגם טרור, כל הדברים האלה נמצאים פה. אני אשמח להרחיב על זה אחרי זה. טוב, אני מניח שיש לך כמה דוגמאות ככה, להפחיד אותנו קצת יותר.
אז אני רגע אלך אולי אפילו פרקי אב ראשונים, בסדר? אני אהיה כזה פארטי פופר. ודרך אגב, ליאור, חשבנו שאתה צעיר מאיתנו, אז אחר כך נברר, נעשה את... הכוונה היא שאנחנו הזקנים, אתה יכול להיות בסדר. מבחינת הסכנות הגדולות, אני הייתי לוקח אותם כרגע נגיד לשניים עיקריות, ואחרי זה אני אתייחס גם למה שליאור אמר. הייתי הולך לכיוון של רגשי, והייתי הולך לכיוון של פיזי. בעולמות הרגשיים הייתי מחלק את זה גם לשניים. יש פה עניין של התמכרות, אנחנו לא מדברים על זה. יש פה מוצרים מדהימים, מעניינים, רלוונטיים. לפני סדר גודל של 3 שנים, אם אני זוכר נכון, ילדה באזור ראשון רבתי, משחקת במשחקים בחופש הגדול, בטלפון, סדר גודל של 12 שעות ביום, ומשהו פוגע לה בעין, כתוצאה מהבלו סקרינים שהיא חובה. דרך אגב, כולנו, כל התקופה של הזומים, דווקא להרבה מאוד אנשים שאני מכיר את הראייה, פגע להם פגיעה קשה בראייה ומצריכה משקפיים. אז היא משחקת, נהיה לה פתאום עין אחת פוזלת ומסתכלת לכיוון מוזר, בבדיקה מאוד פשוטה, מאבדת את הראייה, בסדר? וזה רק רכיב אחד. יש פגיעה בחומר הלבן במוח, יש מחקרים שלמים שמדברים על נושא של פגיעות מפרקים, שעד היום לא היו ופתאום קיימים. יש המון דברים שהם פועל יוצא של שיטוט וכניסה מסיבית לעולמות הדיגיטליים. אז התמכרות זה דבר אחד. הדבר השני שציין ליאור וציין מאוד נכון, גם עולמות הפישינג. אנשים באים ומנסים לטרגט את הלינק החלש ביותר, ולצורך העניין זה הילדים שלנו. ואם אנחנו נהיה מספיק בוטים, אני לא חושב שהיינו מספיק בוטים, אנחנו נותנים טלפון לילד, אנחנו מכניסים לילד האקר לכיס, ואנחנו מכניסים לילד פדופיל לכיס, ונותנים לאנשים ולאנשים הרעים האלה אפשרות לגשת בצורה בלתי אמצעית, בלי לצאת מהבית, ישירות לילדים שלנו, בצורה חד משמעית ומפחידה. ואם אנחנו מקפידים, ואנחנו כולנו כמעט מקפידים, אין כמעט הורה שאני נתקל בו שלא, שלהגיד לא לקחת סוכריות מזרים, ולא לדבר עם זרים, ולא ללכת עם זרים, אנחנו נותנים לילדים זרים בטלפון, שיושב אצלהם בכיס, שהם חיים בו 80% מהזמן. אם אני אדבר על החלק, דיברתי על נושא של פישינג, יש נושא של בריונות בכלל, קטע של בולינג וחרמות, ויש את כל הנושא שדיבר עליו, נכון, לא חשבתי על זה, הנושא של גם עקיצות כלכליות וגם טעויות, בסדר? ילד בסוף יושב בטיק טוק, יש לו שם איזה דמות שהוא מאוד אוהב, שבאה ומציגה לו משהו ומחפשת לקבל מתנות כמו אריה וכל מיני כאלה, וזה עולה הון תועפות של כסף, ויש לו הזדמנות כי יש לו כרטיס אשראי פתוח, והוא מריץ מתנות, והוא מקבל פרגון ענקי מכל אותם מפלצות ריאליטי שהוא מאוד אוהב, יוטיוברים וטיק טוקים ועוד כל מיני כאלה, וכסף בינתיים אף ונעלם. ונושא של פדופיליה, פדופיליה מאוד קשה, אירועים מאוד חמורים שאני נתקלתי בהם בשנים האחרונות, כולל דברים שהמוסדות החינוכיים וההורים עצמם לא ידעו, בסדר? הילדים מתביישים ולא מספרים את הדברים האלה בצורה ישירה להורים, וזה האירוע המפחיד, שאנחנו לא יודעים, שקורה משהו, והמשהו הזה קורה, ויכול להיות שהמשהו הזה יוצר ניצול אצל הילדים. לגבי הנושא הפיזי, זה בדיוק מה שמתייחס לפדופיליה. המצב שמישהו יוצר מניפולציות רגשיות ונפשיות על ילדים ונוער, ודוחף אותם מחוץ לעולם הדיגיטלי, לעולם הפיזי ולמפגשים פיזיים. אם דבר כזה קורה, זה אירוע מאוד לא פשוט לאותם ילדים ונוער. אני חושב שאני מתחיל ככה... כן, סליחה לי. תומר הרחיב לכיוונים נוספים על נזקים לא ישירים, נזקים עקיפים, אז אני גם אוסיף באמת תקשורת. הילדים כבר לומדים תקשורת אחרת. ילדים, נערים, דיברתם על הגיל שלכם, אפילו חבר'ה צעירים היום מכירים להגיד רק דרך אפליקציות, הם לא מכירים לגשת אחד לשני, הם לא יודעים לפתוח בשיחה, להגיד את האבא שלך גנן, אז ילדים עוד יותר, אם אנחנו היינו כאילו משחקים
התקשורת שלנו, אחד עם השני, תקשורת בין אישית, גם היא עבדה, ואם תומר הזכיר גם את העניין של הטיק טוק, אז גם הערכים, זה עוד נזק, הוא פשוט נזק יותר מזדחל. זה כמו לשתות אקונומיקה או לשתות קולה, שאתה לא יודע מה יותר חמור, כי אקונומיקה אתה ישר חוטף את זה, אז אתה מבין, אבל הקולה כביכול יותר מזדחלת, אני מקווה שלא יקבל תביעה מחברה המשקאות. אבל הערכים, שאנחנו כבר אין לנו שליטה על הערכים, לא למורים, לא להורים, גם אנחנו, אני כל פעם מנסה להחזיר את זה, כי זה לא הילדים, זה אנחנו ניזונים ממה שאנחנו רואים במדיה, אז תחשבו מה קורה שם באתגרים של הטיק טוק, שוב, אני גם לא מדבר על הסכנות של שם, אני מדבר ממש על נזק עקיף, אבל הוא מזדחל ולכן הוא נזק שקט, הוא הרוצח השקט. תומר הזכיר גם עוד פעם את הבולינג, את החרמות, את הבריונות, גם זה מגיע משם. פנו אליי מבית ספר בפתח תקווה, נפתחה קבוצת אינסטגרם על ילדה מסוימת. פותחים קבוצות, ערוץ אינסטגרם שפשוט יורדים על ילד, אז גם זה שאנחנו מצטרפים על זה, זה ערכים שכביכול אנחנו כבר אין לנו שליטה על זה. אני רוצה להמשיך הלאה, כמובן שיש לצערנו עוד סכנות, לא ציינתם הבניית מציאות ותפיסת מציאות לפי סטנדרטים שהם ממש לא מציאותיים, כי הרי באינטרנט וברשת ובטיקטוק ובאינסטוש הכל נוצץ, ודימוי גוף, ועוד הרבה דברים שקשורים לעולם, בייחוד בתקופה של AI, אם דרך אגב דיברת על AI, שעכשיו אפשר לשחק עם זה כמה שאנחנו עושים. אני רוצה להתמקד בכמה דברים, לפני שאנחנו מדברים על הפתרונות, אני רוצה קצת לצלול פנימה לחלק מהסכנות שדיברנו, ואני רוצה להתחיל, תומר, בפישינג. מה המשמעות פישינג בקרב ילדים ובני נוער? מעולה, אז פישינג ברמה העקרונית, ולאו דווקא ברמה של נוער, זה פוגש את כולנו, מתחיל בפי, אבל הרעיון של האף הוא אותו רעיון, זאת אומרת, אנחנו מדברים על דייג, על רשתות ענק שנפרסות ברמה עולמית, במספר תרחישים שבעצם משקיעים את מרב המאמצים בפסיכולוגיה, בסדר? ההודעות האלה נשלחות ב-SMSים, נשלחות במיילים, מגיעות בכמעט כל פלטפורמה, מגיעות בפייסבוק, מגיעות באינסטגרם, מגיעות בכל פלטפורמה אפשרית, כשהמטרה שלהם זה ללכוד בן אדם באשר הוא בן אדם ולנצל משהו אצלו. עכשיו, כשאני מדבר על הדבר הזה, אני בעצם ממקד את זה בשלושה נושאים עיקריים שיוצרים טריגר. הראשון זה מתנות, בסדר? בגלל זה קראתי לזה מי רוצה מתנות, כולם רוצים מתנות. אתה לא מכיר בן אדם שלא רוצה עכשיו איזה טלפון אפל חדש, מגניב מהשקית, או רוצה איזה טאבלט פרו משוגע, או רוצה טיסה לחול, או רוצה 1001 דברים. אנשים מתווכחים איתנו, בסדר? אנשי הסייבר, שהמייל שהוא קיבל וה-SMS שהוא קיבל הוא לגיטימי, וצריך לבחור בזה. אז יש שני מצבים. יש את המצב של פישינג שהוא דיגיטלי, שמגיע בהונאות כלכליות, אופציה אחת, ואז מנסים לגנוב כרטיס אשראי, שמה שנקרא הילד בתמימותו לוקח מאמא או מאבא, הוא קיים בתוך הטלפון ומה שנשאר זה רק לשלוח ולהעביר והכל מצוין, ויכול להגיע דרך אגב ממשחק. ראיתי אירוע בפורטנייט, משחק של ילדים, שיש שם כל מיני גאדג'טים מטורפים ונשקים ודמויות בכסף, ואותו בן אדם בא ועושה סוג של מניפולציה בדיסקורד כדי לקבל כל מיני כרטיסי אשראי, ומקבל כסף ולא מביא להם בסוף את התוצר. הם קצת יוצאים עצובים מזה, אבל בסוף האירוע פה הוא אירוע כלכלי. אבל הנושא של מתנות, הנושא של סכנה, ראינו אותך, תקפנו אותך, חסמנו לך, משהו שמאיים לצורך העניין על אותו ילד או על אותו הורה, והדבר השלישי זה סוג של רכילות.
בסדר? ראינו את הטיקטוקר הזה, או ראינו את הדמות האיקונית הזאת שאתה אוהב, באיזה מקום מביך מי, ואיזה קישור קטן וחלחל שמופיע למטה, וברגע שהקשת על זה, זה יכול להיות רק הקשה, אתה נמצא במקום אחר. אני אתן לכם פה דוגמה שהיא דוגמה מזעזעת מבחינתי, שקרתה לפני 4-5 שנים, באחד מבתי הספר, עוד בתקופה שצביקה פיק היה חי ובועט בפסטיגלים, יצאה הודעה מי רוצה 2 כרטיסים למתנה לפסטיגל, וילדה בכיתה ד' שמאוד אהבה פסטיגלים, נכנסה להודעה הזאת שהיא קיבלה לטלפון, ובסוף ההודעה הם ביקשו לדעת איזה בית ספר, באיזה עיר ובאיזה שעה היא מסיימת. ברגע שהיא העבירה את המסר הזה, כי היא רצתה לזכות בכרטיסים, חיכה לה בחוץ בן אדם בערך בגיל שלנו, בסדר? כללי בלי הכללות גיל, ועם חולצה שכתוב עליה כרטיסן, והילדה ניגשה אליו, והילדה הותקפה מינית, כי הבן אדם הזה היה פדופיל. אז הוא לא עשה את זה בשער בית הספר, הוא לקח אותה לחניון ליד, כי הוא אמר שהכרטיסים כרגע לא אצלו וצריך להביא את זה מהאוטו. אז זה מה שנקרא המעבר מהעולם הדיגיטלי לעולם הפיזי, וגם זה פישינג. זאת אומרת, איתור ממוקד של ילדה מסוימת או ילד מסוים, הגעה לאותו בית ספר שמוגדר, ופגיעה ממש בחוץ לכותלי בית ספר. ליאור, דוגמה לפישינג בקרב ילדים. אז אני מבין שהוא לא הביא לה בסוף כרטיסים לצביקה פיק. אוקיי. דוגמה לפישינג, אני חושב שכאילו, הדוגמאות האלה בעצם, כמו שתומר הזכיר, זה המתקפה הכי נפוצה. לאנשים פרטיים, לא לארגונים, שאז כופר או דידוס. לאנשים פרטיים כולנו מקבלים את זה. אגב, הקהל יעד שנופל הכי הרבה, אפילו יותר מילדים, זה ההורים שלנו, אנשים מבוגרים, אנשים מעל גיל 60. זה לא צביקה פיק, זה שופרסל, זה דברים כאלו. תומר גם הוא הזכיר 3 קריטריונים של הפחדה או איום, מתנות, הטבה או פרס, וסקרנות, רוצים לראות מי אומר אדם התנשק. יש עוד סממן שעוזר לנו, אני לא מביא לך דוגמה, מביא לזהות, הרי אנחנו מדובר פה בהנדסה חברתית, בדרך כלל לכל אחד משלושת הקריטריונים האלה יופיע, א', אפשר לזהות אותם כשאחד משלושת האלה, הפחדה, קבלת הטבה או פרס או סקרנות, אפשר לזהות אותם, ודבר שמכנה משותף לשלושתם, הרבה פעמים זה דרישה לפעולה דחופה. המיידיות, יש לך, זה רק ל10 דקות הקרובות המבצע של צביקה פיק, או נשארו רק 60 כרטיסים אחרונים, נשארו רק 16 כרטיסים אחרונים, 16, סליחה, או לצד המאיים, המפחיד, יש לכם 10 דקות עד שהחשבון שלך יימחק. לא יודע אם לקטלג את זה לפישינג, הוא הזכיר גם על איום של תמונה או משהו כזה, אז אני אספר דוגמה על זה, 2 דוגמאות אפילו, על בחור חייל, תכף נגיע גם לילדים, בחור חייל, זה לא פישינג, אבל זה לקח אותי לשם, התכתב עם מישהי, לא יודע מה האמינות שלה וכמה הייתה אמיתית, היא אמרה לו תשלח לי תמונה, אני אשלח לך תמונה, שלחה לו תמונה כלשהי, הוא שלח לו תמונה כלשהי, ואז היא שלחה לו, תקשיב, הנה התמונה ששלחת לי, אני רוצה 2,000 שקל, שאני לא אפיץ אותה. אז הוא נבהל מצד אחד, מצד שני לא הסכים, והתחילו לשלוח את זה, אמרו אנחנו נשלח את זה לאמא שלך, לאחותך, אז הוא כמובן צלצל מיד לאמא שלו, אמר לה, תקשיבי, קיבלת הוא כמובן קודם כל חסם את האדם, את הבחורה הזאת, הזהיר את אמא שלו, אמר, אל תפתחי, כדי שלא תראה מה הוא שלח, וממש זה היה כרגע לפני שהאמא, לפני שהוא שלח את זה לאחות שלו, שהיא הייתה בחטיבת הביניים או ביסודי, והצליחו לחסום אותו גם משם. מלא מקרים כאלה, שוב, זה לאו דווקא פישינג, אבל
כל האיומים האלו, זה פשוט מהאיומים הלכתי לשם, גם פנה אליי מישהו שאמר, תקשיב, קיבלתי, זה סוג כביכול של, זה לא פישינג, אבל גם קיבל איום, אם לא תביא לי X כסף, אני אפרסם תמונה שלך, כשאתה צופה באתרים כאלה ואחרים, ויש לי צילומים שלמים שלך, לונג שוט. אז הוא כמובן נבהל, הוא פנה אליי, עכשיו אני מכיר את הבן אדם, אמרתי לו, תגיד, והוא כבר לא ידע מה לעשות, והוא נלחץ, אמרתי לו, תגיד, אתה בכלל גלשת לאתרים כאלה? אז הוא אמר לי שלא, אז אמרתי, ממה החשש? זאת אומרת, יש פה היבט הנדסה חברתית, אבל גם ההיבט הפסיכולוגי הזה של הפחד אחרי זה, שאנחנו נלחצים מזה, גם אם אין כלום, בקלות. אנחנו לא יכולים להגיד את זה בקלות, לא יהיה כלום כי לא היה כלום. גם אם לא היה כלום, אנחנו נלחצים. עכשיו, זה אני מדבר עלינו. אנשים בגילאים 25 ומעלה כמונו, אבל בואו נחשוב מה קורה כשזה ילדה מקבלת את זה. אוקיי, הילדה לחצה על פישינג, אני חוזר לפישינג, היא לחצה על קישור, לא משנה אם היא נפגשה עם הכרטיסן של צביקה פיק, או היה לי מקרה אחר, אני ארחיב עליו אולי בהמשך, על שהפיצו תמונות שלה, שבכלל ג'ונרטו, ככה, לא יודעים אם תמונות, אבל הפחד הזה והלחץ הזה, שהם ילדים וילדות בגילאים צעירים פוחדים אפילו לשתף, הם מנסים להתמודד עם זה לבד, הם חשים איזושהי אשמה, איזה גילטי עצום, ענק, כמו אטלס שנושא את כדור הארץ על הכתפיים שלו, אז הם לא יודעים איך להתמודד עם זה, אז כמובן זה מוביל אותנו לנקודות נוספות, איך אנחנו מסייעים, איך אנחנו שומרים על תקשורת, תקשורת כל הזמן, סוקט פתוח, יציב, אמין, כל הזמן בין ההורים לילדים, האמינות. אגב, אותה אחת שסיפרה לי על זה, עוד בלי אפליקציות, הגנות על הילדים שעוזרים, אפליקציות, יש אפליקציות נגד הרבה דברים, כמו נגד פישינג, להוריד תוכנות זדוניות, לבדוק את התכתובות של הילד, היא אפילו לא עשתה את זה, פשוט החזיקה בטלפון שלה, יש לה את כל החשבונות אינסטגרם ופייסבוק של הילדים הקטנים שלה. קטנים אני אומר יסודי, חטיבה, אולי גם תיכון. אז כבר הגעתי לפתרונות ולדרכי התמודדות, אבל אני חושב ואני ממשיך, אני עוד פעם מתפזר עם זה, אז אני חושב שגם האמינות והתקשורת עם ההורים וגם המוגנות והמודעות למוגנות, שתכף נרחיב עליהם, הם חלקים עיקריים שיכולים לסייע לנו להפחית ולהפחת את הסכנות האלו. אז עוד קצת... אני יכול לתת לך יוגב דוגמה, אני יכול לתת לך רק שנייה דוגמה לגבי אירוע במגזר. בכוונה אני נותן את זה כדוגמה, מדובר במישהי שהייתה חברה של מישהו, שהחליפו ביניהם התכתבויות והחליפו ביניהם סרטונים והחליפו ביניהם תמונות בתמימות, והעבירו אחד לצד השני בוולונטריות, זאת אומרת ברצון, וצד אחד לקח את הדבר הזה מה שנקרא לקיצון, והתחיל להפיץ את התמונות של אותה ילדה בחטיבת ביניים, תיכון, להפיץ את זה בין חברים, וזה התפשט לכפר. הסיטואציה פה היא מורכבת. אם מישהו מהמשפחה שלה יודע שהוא הפיץ תמונות של האחות, יש לו דין מוות. כאילו צריך להבין את המשמעויות. האירוע הדיגיטלי הזה יכול להביא לרצח. חד וחלק. אני מצאתי את עצמי עם רווחה, ועם מנהלת בית הספר, ועם הכיתה שלה, רק הבנות, בשיחה אישית, כדי להבין האם היה, מה קרה, ולאסוף מידע, תוך כדי הרצאה. בסדר? זאת אומרת, אנחנו פוגשים לעצמנו מדי פעם, כמרצים, כאנשי מקצוע, לא מעט אירועים שמאוד קיצוניים, בעולם הזה של הילדים, שדווקא הזרות שלנו, ודווקא העובדה שאנחנו מגיעים מבחוץ, מאפשרת לאותם שילדים שנסגרים בתוך עצמם, הוא דיבר על זה שזה כמו לסחוב את כדור הארץ כמו אטלס, זה ממש ככה. הם נסגרים והם בפחדים והם לבד. והאירוע הזה מחייב פתרון שנדבר עליו בהמשך.
לקח זמן האסימון שלי ליפול עד למה התכוונת כשאמרת מגזר, אז רק רוצה לוודא על איזה מגזר דיברת? דיברתי במקרה הזה על דרוזים. אז זה מצוין, כי לקח לי זמן עד שהבנתי, תוך כדי אמרת, אז הבנתי, אחים וזה. תחשבו היום על הסכנות של הג'ינדרות של תמונה, אני לא צריך שהילדים יחליפו בתמימות תמונות. אני לוקח תמונה מהפייסבוק, או מהטיק טוק, או מהאינסטגרם, לא משנה, ומג'נדרט עליה. עכשיו, אם אתה זורק בחודש דצמבר גפרור בתוך בבריכה, ברחבה של בריכה, זה משהו אחד, אם אתה זורק אותו בשדה קוצים ביולי-אוגוסט זה משהו אחר. תחשבו במגזר הזה, במגזר הזה שכל כך הרבה רציחות, ורובם על רקע חילול כבוד המשפחה, דברים כאלו, תחשבו באיזה קלות אתה יכול לשרוף פה, כאילו לזרוק גפרור בשדה קוצים. אנחנו אולי לא חושבים על זה, זה לא קרוב אלינו, יחסית רחוק. דיברת על המגזר הדרוזי, יש לי חברים מדהימים מהצבא, שאנחנו עדיין בקשר, אבל זה עדיין, אנחנו לא מבינים את ההשלכות שיש לבינה המלאכותית. לא משנה אם זה הטקסטואלית, לכתוב פישינג, ובמקרה עכשיו שדיברתי על ג'ינרות של תמונה, זה נשמע כאילו, אוקיי, אנחנו עכשיו מדברים על זה, אבל פה בוובינר, אבל זה דבר מפחיד. אתה יכול לחסל, כאילו, לעשות טבח, באופן כזה, במה? בשתי דקות עבודה. תמונה ופרום. אני רוצה רגע להתקדם, להתמקד, אתה יודע, השבוע ראיתי סרט של כמה נערים מרביצים לנער אחר, וגם מצלמים את זה. אז זה מוביל אותי בפתח תקווה. אז בואו נדבר, דיברנו על פדופיליה וניצול, ודיברנו על, וליאור הזכיר כמה קל עכשיו לעשות את זה. בואו נדבר על עוד צד של בריונות וחרמות. תומר, תן לנו כמה מילים על הנושא הזה, לפני שאנחנו ניגשים לפתרונות, כי אנחנו כבר נראה לי בשלים. אז לגבי נושא של חרמות, חרם היום יכול להיות דבר מאוד פשוט. ילד שמוציאים אותו מתוך וואטסאפ כיתתי, פשוט מישהו מעיף אותו, או בקבוצת בנים או בקבוצת בנות. יכול להיות צחוקים על אותו ילד, זאת אומרת ילדה עם משקל מבחינת הילדים קצת יותר עודף, שהולכת לקבל מטח בוואטסאפים על התייחסויות לכל מיני בעלי חיים, והתייחסויות לאוכל, והתייחסויות להמון המון דברים פוגעניים ברמות קשות, כי מבחינת הילדים זה לגיטימי, לכתוב את ההודעה, וברגע שהם שחררו את ההודעה, לפעמים הם גם מצטערים. דרך אגב, העניין הוא שבגלל שאנחנו בעולם דיגיטלי, ומה שנקרא אין חזרה אחורה, אנחנו בסיטואציה שנשארת ונצברת, ויוצרת תהודה, והילדים, אני לא אבוא ואגיד הילדים הם אנשים קטנים רעים, בסדר? זה לא. אנחנו הגדולים רעים. אנחנו הגדולים אומרים דברים בוטים, כנס כמעט לכל כתבה, כנס לכל התייחסות, תראה את ההודעות ואת השרשורים למטה, זה מזעזע. אנשים מרשים לעצמם בעולם הדיגיטלי לשחרר רסן, אז על אחת כמה וכמה גם בעולם הילדים. ובעולם הילדים לצורך העניין, הרבה סיטואציות שהיה אפשר לפתור אותם, בגלל שילדה כועסת על ילדה אחרת, בצורה מילולית, ולהגיד פגעת בי, אני רוצה שתבקשי סליחה, לא נעים לי, הם לא יודעים לדבר, וזה מה שליאור אמר בהתחלה, הם לא יודעים לתקשר, התקשורת שלהם היא תקשורת עקומה, הם יודעים לעלות לוואטסאפ, לקבוצה הרלוונטית, ומה שנקרא להבעיר את האש בשדה קוצים, להבעיר שם פצצת אטום, לפרק את הצד השני בשביל לפרק אותו, בשביל לפגוע בו ולפגוע בו קשה, ואני יכול להגיד לך שבשנים האחרונות אנחנו רואים יותר ויותר ילדים יותר ויותר צעירים מתאבדים, וזה אירוע מפחיד. ילדים שאני פוגש, באה אל הילדה לפני 1.5 שנה,
ירדו לי דמעות, אמיתי, אני בן אדם קשוח, אני מג"ד במילואים, אני הכי קרבי בעולם. ירדו לי דמעות, היא אומרת לי, תקשיב, אחרי שדיברתי, היה עליי חרם של 5 שנים, אף אחד לא דיבר איתי, פגעו בי ברשת, בשלב מסוים ההורים ידעו, אבל לקח כמעט שנה שהילדה הייתה לבד. איך אני כבן אדם שלא מכיר אותה, שניגשת אליו ומספרת לו את הסיפור הזה, והמורה לא יודעת על הסיפור הזה, והמרכזת יודעת על הסיפור, ואני ניגש אחרי זה למרכזת ואומר לה, תקשיבי, האירוע הזה פירק אותי, והיא אומרת לי, כן, זה שהיא שיתפה אותך, זה מדהים. אנחנו הורים, אנחנו חייבים לשמור על הילדים שלנו בסיטואציה הזאת, הסיטואציה הזאת מלחיצה בטירוף, ואם אנחנו לא בקונטרול וחברים של הילדים שלנו, ונדבר על זה עוד כמו שאמרנו בהמשך, נורא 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 קשה, כי הילדים עושים את זה ולוקחים את זה לבד. הבושה של ילד שהוא דחוי היא כל כך גדולה, שהסיכוי שהוא ישתף את ההורה שלו, או חבר שלו, או מישהו מהאזור, היא קטנה עד כמעט בלתי קיימת. טוב, אני אגיד לך מה, אני אשמח להרחיב על הנושא גם כן. רק שנייה, ליאור, רק שנייה, כי אנחנו קצת קצרים בזמן, ועד עכשיו התעסקנו להמחיש את הסכנות. ווואלה, אנחנו יכולים, לצערנו, אנחנו יכולים לדבר עוד כמה שעות על הסכנות, ויש הרבה תרחישים, ויש לכם הרבה דוגמאות. אני רוצה ככה, ב-20 דקות האחרונות שנשארו לנו, לנסות לשנות את התמונה, לעזור להורים שהצטרפו אלינו ולהורים שיראו אחרי זה את ההקלטה של הוובינר הזה, לנסות קצת לשפר את המציאות. אז ליאור, אתה כתבת ספר כמו שאמרת שכולו היה מונגש לילדים בנושא מאוד מורכב. אז השאלה הבאה אליך, בעצם איך אנחנו מעלים את המודעות לדבר המורכב הזה בקרב ילדים? אז האמת שעד שנה שעברה, רוב פעם שהזמינו אותי לדבר בבתי ספר, זה היה על המוגנות בסייבר, ואיך להיזהר מכל הדברים שדיברנו עד עכשיו, כמו פישינג ודברים כאלו. עכשיו עלתה מודעות מטורפת לנושא החדש הזה, של החרמות, דיברנו על שדה קוצים, העליתי על זה פוסט בלינקדין, עם השיר של עומר והתרה, של ילד מטריה של התרה אוריה. עומר והתרה, עומר מצייר לי ציורים, או עושה לי פרצופים, פותר לי תרגילים, וכשאני בוכה, אני פותח עכשיו את הפגישות עם הסרטון הזה. ויש לי איזשהו טריק, שבפגישה הזאת, לפני שאני מתחיל את ההרצאה, אני מתחיל את זה רגיל, דקה, 2, עוד כאילו מדבר, דברים גנרי, כלליים, ואז אני תופס איזה מבוגר, מורה, שהטלפון שלו צלצל, כמובן שזה מבוים, ואני מתחיל לצעוק עליו, איך אתה לא מכבד את זה שאני בא לפה, ואנשים בהם מזועזעים, ואז אני אומר להם, זה מבוגר, תראו מה חוויתם, מה אתם חוויתם כשאני ירדתי עליו, תראו לכם מה קורה כשיורדים על ילד, מה קורה אני לא בן אדם אחד, כש20 אנשים יורדים על ילד, מה קורה כשיש קבוצות וואטסאפ שקוראים להם קבוצת וואטסאפ, לא מדברים יותר עם מטרה פוזלת, או הקבוצה בלי עומר הדפוק והעקום. אז אז קודם כל המודעות והמוגנות של זה היא עכשיו גבוהה, ואז הדבר הראשון שאני מתחיל איתו בשנה הזאת, מאז שהקליפ הזה התפשט, זה עם הקליפ הזה. אני מציג אותו בכיתות, אבל מה אפשר לעשות? כמה דברים. אחד, לפתח רגישות ולחוש אם הילד נמצא במצוקה. זה מתקשר גם להוציא אותו להיות שקוע כל הזמן בטלפון, לבנות איתו ערוץ תקשורת, איזשהו סוקט, ערוץ תקשורת שהוא יחוש ביטחון ובטוח לשתף בו, לפנות אליו, להיות פרואקטיבי, לא לחכות לשאול אותו איך היה בכיתה. מה קורה, איזה דברים מעניינים היו היום, לצפות איתם בקליפ הזה, כי אתה שם כבר ראו את הקליפ הזה, כל פעם שאנשים רואים את הקליפ הזה, אתה רואה אותם בוכים מחדש. גם מג"דים במילואים,
אניס עין סמגד רק במילואים, אבל אתה רואה גם את האנשים הכי קשוחים, כאילו השיר הזה הוא קורע את הלב, גם על סיפור אמיתי. הוא מתאר בדיוק את החיים שלה, ולדבר איתם, אחרי שרגישים לכל מה שקורה איתם, ובונים איתם את הערוץ תקשורת, ופרואקטיבי, ולצפות איתם כדי להעלות את המודעות, לדבר איתם, לעשות איתם את השיחה על חרם ועל בריונות, ואנחנו כל מדברים על זה, 10 תוקפים על ילדה אחת, או 20 כיתה שלמה על ילד אחד. אנחנו לא רוצים שהילד שלנו יהיה הקורבן. אנחנו צריכים לפתח שיחה על זה שלא להיות שותף לדבר כזה. כי אם הזכרתי ערכים וחינוך, אז אנחנו צריכים לדבר איתם שהם צריכים להיות הגיבורים. שבן אדם גיבור זה מישהו שהוא לא משתתף בקבוצות כאלו. זה מישהו שעוצר, מישהו שיודע לעמוד ולעצור ולהגיד, אני לא מוכן להיות חלק מזה, ולא רק להיות אדיש או לא שותף אקטיבי, ולהישאר פסיבי, אלא להצטרף לילד הזה ולהגן עליו. זה מה שהופך, זה יותר חשוב, צריך לחנך את הילדים שלנו, שזה יותר חשוב משינון של לוח הכפל, או להגיע לאיזשהו הישג, לדעת להיות מנהיג. עלית פה על משהו שבדיוק אחד הצופים כותב, את משפט פיתגורס הם בטח יפגשו אלפי פעמים במהלך החיים בבית הספר, אבל מוגנות ברשת, איך מתנהגים, הם כנראה זה, תומר, למה אין כאלה שעות בבית ספר? טוב, אז זה אולי זה שאלה מורכבת, אבל בוא תן לנו עוד כלים להעלות מודעות בקרב ילדים, ואולי איך אפשר גם להשפיע על מערכת החינוך בקטע הזה. אז אני אתן עוד כמה כלים שהם מאוד חשובים. חשוב לנו ההורים לתקשר עם הילדים שלנו, בסדר? ממקום של הבנה, ממקום של אכפתיות, פחות ממקום של אח גדול. להרבה מההורים שנמצאים ורואים את המפגש הזה, יש תוכנות שהן תוכנות אח גדול. בואו נודה על האמת, תוכנות מציצניות, חודרות לפרטיות של הילדים שלנו, יודעות איפה הם נמצאים ב-GPS וכל זמן נתון, בסדר? אנחנו חוקרים פרטיים של הילדים. הבעיה הגדולה ביותר שילד טוב, בסדר? סביר בטכנולוגיה, יודע מהר מאוד להסתיר, ויודע מהר מאוד להעלים, ואנחנו נמצא את עצמנו עם שוקת שבורה שאנחנו רואים תמונה שהיא לא אמיתית, שהיא וירטואלית לחלוטין, שאין בינה לבין המציאות שום קשר, ואיבדנו את היכולת שלנו לעזור לילד שלנו באירוע. בסדר? הילד לא יבחר בנו בבחירה הראשונה, וזה סיטואציה שאנחנו לא רוצים כהורים. ולכן הרבה פעמים אני אומר להורים, וזה נשמע הכי מוזר בעולם, קח את הפמילי לינק ותשחרר את הילד שלך, ותהיה חבר שלו, ותהיה שותף שלו, ותגיע איתו לאינסטגרם, ותגיע איתו לטיק טוק, ותגיע איתו לכל המקומות, ממקום בוגר ואחראי ואכפתי, ובשיח פתוח, ואם הוא לא רוצה, זה בסדר, שידע מה הסכנות, ואם הוא נכנס בידיעה, ואני אומר סתם כדוגמה, ילדים מזייפים את הגיל שלהם, 90% מהילדים שאני מכיר מזייפים את הגיל שלהם בעולם הדיגיטלי. שידעו מה הסכנה, שיבינו איך זה לחצות את הכביש. כי אם אני לא עם הילד שלי, ויש לי מגוון רחב, אבל ילד בן 9, אני סומך עליו שידע לחצות את הכביש. אני לא מחזיק לו את היד. זה בדיוק מה שאנחנו צריכים כהורים. לחנך, לחנוך, ללמד, להכניס מודעות, ולאחר מכן לשחרר אותם לחיים האמיתיים ושיתמודדו. זה חלק מהעסק. הם צריכים להתמודד, והם צריכים גם לפעמים לקבל קצת מכות, זה בסדר. כל עוד המכות הן מכות יבשות, ולא מכות אנושות. וזה אירוע חשוב. הוא דיבר על ילדים כגיבורים. אחד הדברים שאני מקפיד עליהם בכל שיחה שלי בעולמות של בריונות, זה תהיו החבר השונה שבא ועוזר לילד במצוקה. אם עשיתם את זה, יש לכם מקום בגן עדן, וזה מאוד חשוב, וכשאתם תהיו במצב הזה, אתם תחפשו את החבר הזה, וברגע שהם מבינים את השיח הזה, הדברים נפתחים, וזה יכול למנוע, וברגע שיוצרים שיח רציף על הדבר הזה, זה יכול לטפל. אני כן חושב שמערכת החינוך צריכה לקחת צעד קדימה, אבל אני לא חושב שמערכת החינוך היא המקור לתוך התהליך. קודם כל זה ההורים, קודם כל האחריות שלנו
לפני הכל. לאחר מכן, מערכת חינוך, לאחר מכן, מודעות של הילדים והקפדה. הקפדה על גבולות ברורים. יש דברים שאנחנו מאפשרים ויש דברים שאנחנו לא נאפשר. בסדר? ולדעת גם את מקומנו. זאת אומרת, ילד בכיתה ג' ללא טלפון, ויש הורים שמקפידים על זה, זה לפעמים נידוי חברתי. בסדר? זה אירוע שאנחנו צריכים לקחת בחשבון. אנחנו מנסים להגן עליו, אבל אנחנו פוגעים בו חברתית, כי כל הכיתה שלו כבר בוואטסאפ, והוא לבד. בסדר? ואין לו לצאת לפוקימון גו ולכל מיני דברים שהם כבר, זה החיים שלהם, זה העיקר. אז חשוב שאנחנו נהיה בפרופורציות עם עצמנו, ולא נחיה באשליות, שאנחנו יכולים ליצור המנעה או מניעה של הילדים לשנים קדימה. חשוב לרענן, זאת אומרת, לעשות פעם אחת ולהגיד זהו, הילד בסדר, זה מה שנקרא טעות אופטית. חשוב כל תקופה לבוא ולבדוק ולראות שהכל בסדר, ולתשאל את הילד ולהראות אכפתיות, בשיח פשוט, בשיח שלא מחייב גם להגיע לאפליקציות הטכנולוגיות, ולעבור איתו על אפליקציות ולשאול אותו שאלות מאוד כלליות. האם נתקלת, ואני אומר, אני עושה את זה מלא, האם נתקלת בתוכן כזה או אחר בעולמות הדיגיטליים, כולל יוטיוב, שהרגיש לך לא בנוח, שפגע בך, שנתן לך הרגשה לא נעימה? הילדים מרימים ידיים גם בנוכחות ההורים. אני שמעתי את המינוח, במקום איך היה לך בבית ספר או בגן, אז מה עשית באינטרנט היום? כי הם נמצאים שם הרי הרבה שעות, אז מה עשית באינטרנט? זו שאלה מאוד לגיטימית. גם. טוב, סליחה שאני קוטע אותך, ליאור, עוד התייחסות אחרונה על איך מעלים המודעות, מה תפקיד ההורים, איך אנחנו יכולים לעזור, אחרי שדיברנו כל כך הרבה על הסכנות, מה אנחנו יכולים לעשות כדי להתמודד את זה, להפחיד את האיומים, להבהיר לילדים שהמציאות היא לא כמו שהם רואים אותה במסך הקטן הזה. אז אין פתרונות של זבנג וגמרנו, זה לא אני שם firewall, אני שם EDR, אני שם את האפליקציות, זה לא משהו טכנולוגי, זה תהליך ארוך של, לא, עוד לפני התחום הזה, הוא כאילו קשור תהליך של הורות, של הקשר, והבלנס הוא מאוד מאוד טריקי ומאוד, הוא קשה, הוא כל הזמן, הוא נוטה פעם לפה, פעם לפה, ותומר אומר, אני מצד אחד משחרר, מצד שני לא משחרר, מצד אחד אני שם גבולות, זה מאוד מאוד מורכב, זה כל מקרה לגופו. אני חושב שהדרך הכי טובה היא לבנות חברות עם הילדים, ושיסמכו עליך ויפתחו בך. האמא הזו שסיפרה לי, ששאלתי אותה באיזה אפליקציה היא משתמשת של האח הגדול, היא אמרה לא, יש לי את האינסטגרם שלה, ואני פשוט רואה את כל מה שהיא מתכתבת, והיא אמרה, אני לא במרכאות מאחורי הגב, הילדה רוצה שאני אצפה, כאילו, אז אם אנחנו מדברים שילדה מסכימה, אז זה סבבה בכיתה ג', אבל אני מדבר גם כשהייתה בתיכון, גיל של תיכון, הילדה בכיתות נגיד ט' או י', והיא מסכימה שהאמא שלה תצפה במה שהיא עושה, היא לא מחטטת לה, היא לא תגיד לה איך את מתכתבת עם חבר שלך מהכיתה, אבל שהיא נמצאת עם אצבע על הדופק, והיא הצליחה לעצור מקרה שפנה אליה פדופיל עם ילדות בת 17, נערות בת 17, כאילו בחופש הגדול, מחפשים עבודה, אז שמעתי שאת רוצה לעשות בייביסיטר או משהו כזה, והתחיל להגיד, לפנות אליה בצורות, אבל שאף אחד לא ידע, ואל תספרי, אז כאילו זה הדליק לאמא כבר כמה נורות אדומות. אז עצם זה דוגמה אחת, שנגיד הילדה פה הייתה בשמחה, כאילו שלמה עם זה, ומיוזמתה הסכימה שהאמא תהיה על זה. תומר הזכיר עוד בכיתה ג', אני חושב שילדים, מי שלא יהיה לו טלפון חכם, אז הוא ינודה. אני חושב שצריך, שוועדי הורים צריכים להיכנס ולהגיד, אנחנו לא מסכימים שיכנסו כיתות. אני אגיד לך, אני הכרתי בתי ספר תיכון שהחליטו בכל שנה, עושים בית ספר סוג דמוקרטי כזה, שהוא מחליט, התלמידים עושים כל תחילת שנת לימודים, כל שכבה בפני עצמה, האם להביא טלפונים לבית ספר או לא.
אפילו לא כדי בשביל, אפילו כדי שזה לא יסיח את דעתם. ושמעתי על כיתות ושכבות שאמרו שנה אחר שנה שלא, שהילדים בוחרים ברוב קולות, וזו החלטה שתהיה גורפת לכולם, שהם לא מכניסים טלפונים, אז בטח שאפשר, אני חושב, למנוע את זה כבר בכיתות ג', והכרתי גם את נערים כאלה גם בגיל מטורף, הייתי מופתע, בני 18 ו-19, לקראת צבא או בשנת שירות, שעדיין בלי וואטסאפ, זה לא יאמן. אז אני חושב שאפשר גם אחרת, אני גם לא אומר להימנע מהטכנולוגיה, הרי אמרנו שזה כבר מקיף אותנו ואין לאן לברוח, אבל המינונים, הגבולות, אבל הגבולות בהסכמה, הגבולות שהילדים שמים לעצמם, והכל כמובן מתחיל מאמון וביטחון ותקשורת והורות שיוצרת את כל זה, שזה עוד לפני כל השכבה הבסיסית, עוד לפני כל שאר השכבות. תומר, רצית להגיד עוד מילה? אני מרגיש ככה שבא לך להגיד עוד מילה בנושא? עוד 40,000 מילים, אבל... כן, חשוב להגיד להורים שלא יישארו לבד, בסדר? זאת אומרת, במידה ובאמת קרה האירוע, אני הייתי מסכם את זה, מה שנקרא בפיינל, יש גוף משטרתי, נקרא לזה משטרתי סלש רווחתי, שנקרא 105, יש שם זמינות לדעתי 24/7, שיכולה לתת מענה מקצועי, מהיר, כולל שיתוף משטרתי בלסייע. יש אנשי מקצוע שנמצאים גם בפייסבוק, גם אנחנו, שמקבלים הרבה פעמים הודעות ובקשות ושאלות, שאנחנו יותר מנשמח לעזור ולסייע לאנשים שנמצאים במצוקה, ובעיקר שההורה לא ירגיש שהוא לבד, כי זו הרגשה נוראית, הרגשה שאתה לא יכולת לתת הגנה לילד שלך, והילד שלך נפגע בגלל החוסר מודעות, זה אני חושב המכה הגדולה ביותר שיכולה להיות להורה, בסדר? מעבר לבריאות, בריאות ראשון, פגיעה בילד זה הדבר השני, ואני חושב שזה האחריות שלנו בחיים האלה, ואם יש משהו שחשוב זה לא העבודה שלנו ולא הכסף שלנו ולא האוכל שלנו ולא המותרות שמסביבנו, זה אלה הצאצאים הקטנים האלה שחלקם אולי גם מעצבנים בשלב מסוים בחיים, שחיים איתנו ותחתנו ותחת קורתנו ותחת הגנתנו, גם כשהם גדלים ובתמימות מטורפת. הם אנשים טובים, הם אנשים טובים תמימים, בנים בנות שבאו לעשות טוב עם העולם, והם הרבה פעמים מקבלים את הסתירה שלהם בתמימות, כתוצאה מחוסר מודעות. זהו. אז קודם כל אני מצטער שאנחנו חורגים מהשעה, כי זה נושא מאוד מאוד חשוב, אבל אני אעשה עוד חריגה. בדרך כלל, לא תכננתי את זה מראש, תומר, ליאור, אתם עדים, אני בדרך כלל רק שואל שאלות ומשחק אותה כאילו אין לי מושג. אבל אני אבא, יש 3 ילדים, 2 בנות ובן, והנושא הזה הוא סופר סופר חשוב, ואני גם עוסק במודעות בכמה שנים האחרונות של סייבר. אז דבר אחד, כמה דברים שרציתי להגיד בנושא. דבר אחד, אם נחכה שהבתי ספר יצילו אותנו, אז אנחנו נחכה, אוקיי? כולנו יודעים את המגבלות של משרד החינוך, זה לא ביקורת, פשוט זה במשרד החינוך, יש מגבלות. אז כמו שתומר אומר, האחריות היא קודם כל על ההורה. דבר שני, הילדים מקבלים את המכשירים הסלולריים האלה ואת הגישה לרשת הרבה יותר לפני הבית ספר, ולא נצפה מהבית ספר את הפתרונות. דבר שני, מודעות זה לא דבר שזבנג וגמרנו, אוקיי? זה דבר שצריך לעבוד עליו כל הזמן. כל הזמן לטפטף את המידע הזה, זה לא, כמו שלא נלך למכון כושר פעם אחת ונצפה להיות שרירים, אנחנו צריכים כל הזמן לדבר על זה. דבר שלישי, יש אנשים מדהימים, כמו תומר, כמו ליאור, וכמו הרבה אנשים בתעשיית הסייבר, שמתנדבים, או לוקחים תשלום סמלי על יום עבודה, ובאים לבתי ספר. אני בטוח שאם תיכנסו ללינקדאין, לפייסבוק, לאינסטגרם, תמצאו את האנשים האלה שמוכנים לבוא ולחזק, ואם הבית ספר שלכם לא עושה את זה, אז תפנו ותעירו ותפנו לוועד ההורים, אני בטוח שתמצאו לפחות, ולא לעשות את זה פעם בשנה, יום כזה מדברים, כל הזמן, לבוא ולחפור, זה סכנה אמיתית לשלום ילדינו. דבר אחרון, שמפתיע אותי שתומר וליאור לא ציינתם, בואו נפסיק לפרסם תמונות של הילדים שלנו, במצבים שאנחנו לא צריכים לפרסם. זה נחמד מאוד אולי
ללכת לים ולתת לילדים שלכם ללכת פרקדן חופשי, אנא ממכם, אל תצלמו אותם, אנא ממכם, אל תעלו את התמונות האלה לרשת, זה כלי מתנה חינם לפדופילים. בשיחה הקודמת שערכנו בנושא, לפני שנה, אנחנו נתקלים בנושא הזה הרבה פעמים, צוין ש50% מהתוכן באתרים של הפדופילים הגיע אליהם בהתנדבות, אם אתם מבינים ממה שאני אומר. וואו, הצלחתי לתת את זה משהו מועיל לחברה. מהמם, סבבה. אז שאלה אחרונה לפני שלב הסיכומים. אוקיי, קרה מה שקרה. ליאור, מה עושים במקרה של פגיעה? וואו, לא צריך לקחת הרבה אוויר. כמובן לשתף כמה גורמים. גם אנשי מקצוע מהפן הטכנולוגי וגם מהפן הטיפולי. אני יכול לספר לך שנתקלתי אני במקרה של גבר ששלח תמונות לנערות. אני לא ישנתי שבוע, וזה המקצוע שלי, זה לא המקצוע הישיר, אבל אני לא, כמה ימים זה פשוט לא נתן לי לישון, כמה ימים כאילו זה מילא לי את היום. טיפול, כאילו לשתף, לפרוק, אוזן קשבת, לא משנה אם זה הילד להורה, והילד למטפל, וההורה למטפל. גם אנחנו המבוגרים נשרטים בזה, בטח שקל וחומר מה הילדים סופגים, אבל אני אומר, גם הילדים, ואפילו אנחנו הורים, ובטח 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 הילדים, חייבים, חוץ איך אומרים, לסגור את הגישה לטלפון, לסגור את הגישה, לנסות לסגור את הנזק. מעבר לפן הטכנולוגי, אנחנו צריכים לתת מקום נכבד לפן הרגשי, לפן הטיפולי, ולאורך שנים, אחרי דבר כזה צריך כל הזמן לראות מה קורה עם הילד. תומר, אנא אוסף על מה עושים במקרה של פגיעה. אז אני מסכים עם ליאור בגדול, אני הייתי הולך גם על הנקודה של האי אשמה. בסדר? הרבה פעמים הילד ייקח את זה למקום של הוא אשם ובגלל זה קרה. בסדר? גם ההורה הרבה פעמים יבוא מה שנקרא בהתקפה חזיתית, כשהילד הוא כבר באזור פגוע. כי הילד לא ידווח מרצון, הילד ידווח מתוך אילוץ. אז המטרה היא לנקות את הנושא של האילוץ ושיפנה אלינו ראשונים. והדבר השני זה מהר מאוד לנקות אשמה של הילד. הילד לא אשם באירוע. בסדר? החוסר מודעות, התוקפים, אנשים שמסביבו, גורמים מסוימים שפגעו בו. 1, 2, במידה ומדובר בתמונה, במידה ומדובר בנושאים אינטימיים, בגדול אין מה לעשות. זאת אומרת, כן צריך לבוא ולהגיד, בואו תשתדלו לצמצם, אל תחשפו את התמונות האלה שדיברת עליהן גם על ילדים, אבל אני אומר גם הוולונטריות בצורה מהירה החוצה, ותשתדלו לשמור על הצניעות שלכם, בנות ישראל ולא רק. אין סיבה שאיברים אינטימיים ירוצו ברשת חברתית, במיוחד שהדברים האלה מגיעים מהר מאוד לגופים שאתם לא רוצים שזה יגיע, וזה יבוא ברוטינה, זאת אומרת זה ימשיך. זה לא זבנג וגמר, זה לא אירוע שנגמר, זה אירוע מתמשך, וזה אירוע חשוב. מה שהעלינו לעולם הדיגיטלי, אין סליחה ומחילה. העולם הדיגיטלי זוכר, מישהו זוכר, וזה ימשיך לעלות בקבוצות, וימשיך להגיע למכרים כאלה ואחרים, שיפנו לאותם קורבנות, ויציפו להם עוד פעם את האירוע הזה. זאת אומרת, זה משהו שהוא רציף, חשוב מאוד לטפל בזה לאורך זמן, ולהבין בסוף שזה מה יש. זאת אומרת, עשינו טעות, על טעויות צריכים לשלם לפעמים, לצערי, צריך להבין את האירוע ולהמשיך קדימה, ולחזק את ההיבטים המנטליים והנפשיים של אני בן אדם חזק, אני יכול להמשיך קדימה, הכל בסדר, לא קרה שום דבר, יכולים לכתוב עליי ולהגיד עליי מה שרוצים. עידן ה-AI בדיוק בכניסה אלינו, ככה שהעולם הזה עוד הולך להשתבש עוד יותר. הולכים לחקות אותנו, הולכים לתעתק אותנו, הולכים לעשות עוד הרבה דברים שיהיו מפחידים
גם ברמת המחשבה וגם ברמה הקרימינלית לילדים שלנו, והילדים שלנו הולכים לחיות בעולם של AI, שכרגע נמצא בחיתולים. תחשבו ש-AI 4, הגרסה שלו היא טובה פי 50 מ-Chat GPT 3, ו-5 ו-6 יהיו טובים פי 150. בסדר? ברמת הטכנולוגיה, ברמת הידע, ברמת התוכן, ברמת האלף ואחד דברים שאתה יכול לעשות עם הפלטפורמות האלה, אז מאוד צריך להתעסק עם הדבר הזה, ובמצבים מסוימים, באירועי קיצון, לפנות ל-105 ולערב משטרה ולערב גורמים נוספים ורווחה כדי לעזור, כדי לתפוס את האנשים הרעים האלה שנמצאים בצד השני. לא להתבייש. יהיה בסדר, ובאמת, וזה חשוב גם להעביר, אתם יודעים מה? בסוף המשפט יהיה בסדר, הוא חד משמעי, תאמינו בזה, תובילו את זה, תסתכלו בלבן של העיניים של הילדים ותגידו להם, אנחנו איתכם, יהיה בסדר, הכל טוב, אתם בשליטה, לא קרה, עוד פעם, תלוי באירוע, מה שקרה קרה, הולכים קדימה, בונים את עצמנו מחדש. אני רוצה להוסיף, אם מקודם הזכרתי שאנחנו מדברים שהילד שלנו לא יהיה קורבן, אמרתי, ללמד את הילד שלי את הערכים, שהוא יהיה החזק, המגן, זה שעוזר לחלש, עוד לפני, אז בהקשר הזה גם כן לתת, עוד לפני הדברים האלה, לבנות לו את החוסן הנפשי, כי אנחנו בעידן מטורף, מה שהולך לקרות, אנחנו רואים רק טעימות ויכולים לחזות מה הולך להיות. צריך לבנות לילדים חוסן נפשי, לילדות, לנערות, בקלות לוקחים תמונה שלה ומלבישים אותה בצורה אחרת. אז צריך לבנות להם את החוסן הנפשי להיות חזקים ולא מושפעים מאירועים. זה מתחיל בקטן, זה מתחיל בגן, עוד לפני האינטרנט ולפני העולם הדיגיטלי, לבנות להם את החוסן הנפשי, להיות חזקים גם מול תופעות כאלה רעות ובריונות וכאלה ואחרות, ולצמוח עם זה, ולבנות להם חוסן נפשי שגם אם התמונה שלהם פורסמה, גם אם התמונה שלהם ג'ונרתה, גם אם הם עברו חרם, גם אם הם עברו עם השפלה, לבנות להם את החוסן. שוב, זה לא קשור לעולם הדיגיטלי, להבטחת מידע, לדברים כאלו, למוגנות ברשת, לבנות להם חוסן נפשי. אוקיי, אז הגענו לשלב שבו אנחנו, כל פאנליסט בעצם מסכם מה הכי חשוב לו. ליאור, בכמה מילים, מה בעצם חשוב לך שהכי יזכרו מהשיחה של השעה וקצת שערכנו? אני אתן לתומר קודם, ואז אני אגיד שזה מה שרציתי להגיד, אבל... יאללה, תומר, תן בראש, אתה מוביל דעה. מהמם. אז קודם כל, בואו נכניס מודעות לילדים. בואו נשוחח על זה, בואו נפתח את הדברים לשיח. כנה, אמיתי, הורי, אכפתי, כדי שהילד יבין איפה הוא חי. בואו ניתן לו את כללי הזהב, בסדר? של זהירות בדרכים, בזהירות דיגיטלית. ונגיד מה טוב, ונגיד מה רע. סתם לדוגמה, הנושא שלא כל דבר שכתוב באינטרנט הוא אמת. בסדר? כדור הארץ שטוח, כדור הארץ עגול. מי צודק? שאלה מעניינת. לתת לילדים את האפשרות הבלתי נגמרת שקיימת בעולם הזה, ומהצד השני, לשים להם דיסקליימרים ולשים להם הגבלות ומגבלות של מה הסכנות שהם יכולים לפגוש בדרך. יש את הזאב של כיפה אדומה, בואו נכיר את הזאב של כיפה אדומה. יש פדופיל בקצה, בואו נדבר על זה. בואו לא נסתיר, בואו נדבר ישירות. יש פישינג, בואו ניתן לכם ונראה לכם דוגמאות. בואו נראה לכם דוגמאות שגם אבא ואמא יכולים ליפול. אז על אחת כמה וכמה גם אתם. בואו נימנע מאתרי צ'אט. אז אני אגיד כאילו ככותרת מרכזית, הדרכה, מודעות. אם אני אהיה בוועד הורים, אני מזמין הדרכות לא אחת ולא שתיים לבית ספר, כי אני חושב שזה אירוע מרכזי. כי אני חושב שהילדים שלי נמצאים סדר גודל של 70% מהזמן לפחות, ואני נקרא לזה אולי מתירני, אבל מהצד השני אני מאוד ריאלי, בעולם הדיגיטלי. וזה מה שיקרה להם גם בהמשך וגם בעתיד. 1, 2, גישה של הורה ילד, בקטע מכבד, בקטע חברי, ובקטע שיתופי, ולא כסוג של אח גדול.
אתם לא לבד, והילדים שלכם לא לבד, ובסוף, כמו שאמרתי, יהיה בסדר, יהיה בסדר. תודה, תומר. ליאור, אתה בטח יש לך השראה כבר עכשיו, ככה לסכם. האמת שהוא לקח לי את המילים מה שרציתי להגיד, איך שהוא התחיל, עוד לפני שהוא התחיל אמרתי, יאללה, כמובן המודעות, אז אני אעשה את זה בסדר הפוך, קודם כל ליצור אני אקח שני רכיבים, שהוא הזכיר, אני אתן להם דגש קצת אחרת, קודם כל לבנות את הקשר עם הילד, עוד לפני כל העולם הזה, לבנות קשר בטוח, שהוא יכול לשתף אותי בהכל, שהוא יכול לספר לי, שהוא לא צריך, שהוא פונה אליי, על כל מה שקורה, וכמובן אני פרואקטיבי. דבר שני, לגבי המודעות, בעולם העסקי, אני עובד עם חברות הייטק, חברות כאלו ואחרות, אז יש את העניין של המודעות שנקרא awareness, אבל גם אנחנו מוסיפים את הטריינינג. אוקיי, למדנו, בוא עכשיו נפתיע אותך, בוא נתרגל אותך, אני אשלח לך, אני קצת קיצוני, עם awareness וטריינינג, לשלוח, לתת לילדים, כמו שאנחנו עושים לחברה קמפיין פישינג, לתת לילד קמפיין פישינג, לתת לילד קמפיין, אני קיצוני, לפתוח פרופיל, ולשלוח לילד, שוב, אחרי שיש ביטחון עם הילד, ולהגיד לו, תגיד, מי זה הבחור או הבחורה האלה שהתכתבו איתך? ממש לתרגל, טריינינג, תרגול, לתרגל איתו, לא רק ה-awareness, גם באמת תרגול תמידי, כדי כל הזמן להתאמן, כמו שיחידה צבאית כל הזמן מתאמנת, כמו ללמוד, מתכנת כל הזמן לומד כל טכנולוגיה חדשה, כל הזמן ללמוד ולתרגל. תודה ליאור, הסמג"ד והמג"ד, תודה רבה לכם. אני אגיד שהעולם הזה מדהים, יש כל כך הרבה אפשרויות, זאת אומרת, דיברנו על הסכנות, דיברנו על כל הפחדים והחששות, העולם הזה מדהים, צריך פשוט לדעת לנווט בו נכון. אז אני מקווה שתוכלו לעזור לילדים שלכם, לנווט נכון בעולם המדהים הזה שקורה עכשיו ונוצר בעתיד. שוב, תודה רבה לתומר וליאור, ויאללה, בוא נשמור על הילדים שלנו, והנה יאללה, עוד מעט מתחיל ככה, מסי לא בליגת האלופות, אבל יש מישהו אחר. אז יאללה, שיהיה לילה טוב, נשמור על הילדים שלנו וניפגש בוובינר הבא. תודה רבה. ביי. ביי ביי. לילה טוב.